ויקהל משה את כל הדעת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם ששת ימים תעשה מלאכה, ביום השביעי יהיה לכם קודש שבתון לאדוני כל העושה בו מלאכה, יומת לא תבערו אש בכל משבותיכם ביום השבת. אמן. ויאמר משה אל כל עדת בני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה אדוני לאמור, תחומתכם תרומה לאדוני כל נדיב ליבו יביאה את תרומת אדוני זהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועזים ועורות אלים ועוד דמים ועורות נחשים ומעשה שיטים. השם עמכם. השם. ברכו את אדוני המברך. ברוך אדוני המברך. ברוך אתה אדוני. ברכו ושמו. אלוהינו. מלך העולם אשר בחרבנו וגרמים נתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני. ברכו ושמו. נותן התורה. אמן. ושמן למאור ובטבים לשמן המשחה מלקטורת הסמים, אבני שוהם ואבני מילואים ועייפות ונחושן וכל חכם לב בכם. יבואו ויעשו את כל אשר ציווה אדוני. ברוך אתה אדוני. ברוך הוא ושמו. אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורתו תורת אמת בחיי עולם תעבודכנו. ברוך אתה אדוני. ברוך הוא ושמו. נותן התורה. אמן. יתגדר ותקדש תמיה רבה. אמן. ועלם הדיבר האחיד עותה ומליך מלכותה ויתמח פורחנה ומחרב משיחה. אמן. חייכון ומחון וחיי דכון בית ישראל ועברם ומחרב לאמן. אמן. יש תמיה רבה ורוח לעולם ומאם היה יתברך ישבחך ומחרב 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 ומחרב. ותלמר וידרך ושתבח ודבר ברמם מתנסה ותהדר ותעלה ותהלל תמיד לכו תברכו אללה מן כל ברכתה שראתה שבחתה ונחמתה דברן מעל מה ברוכים. אמן.